זהו, בסדר. אבל תשאר פה. אביבה, אבל עד המצלמת יהיה מול האור, לא יראו כלום. אני נותן לך סטירות בינתיים. אני מנצל את ההזדמנות. הוא גם לא חסר, לא. כן, הוא מחזיר. אבל יש לנו מוסרית עליה. שלום יובלי. אמיר, אתה קראת את הדמרקר מיום חמישי, את הסיפור על וול סטריט? לא. נתתי לטוביק לקרוא, זה גם בית ספר וגם סיפור מרתק. כן, האמת שאני עוד לא גמרתי, זה מאוד מעניין. אתה רוצה לשחק איפה איתי? אולי בוא נראה. איפה איתי? אני לא רוצה להתקדם ולא...